ואז, מה זה עוזר? מה זה יעזור לך, איך דינה מרגישה? הזדהות. אני יודעת שאתה אומר שאין דבר כזה. אני לא אמרתי דבר כזה, שמעת אותי אומר דבר כזה? אם אתה אומר שאני, אם אני בעניין של עצמי, לא יכולה להיות לי בשום אופן הזדהות עם אחר. טכנית אפילו. מה זה אומר? אם אני יודעת שהכל רק אצלי, וזה הכל קורה אצלי, וזה אני, ואני לא יכולה להבין את השני, זאת אומרת, לא יכולה להיות לי הזדהות. יכולה להיות עם המחשבות שלך על האחר. יכול להיות הזדהות שלך עם מחשבה שלך על האחר. עוד פעם הזדהות? עם המחשבה שלך על האחר. את יכולה להזדהות עם המחשבות שלך על הבן שלך, על הדברים שהם חשובים לך. אז ההזדהות היא לא עם האחר, זה עם המחשבות שלך על האחר. ואז אתה נפרד בעצם. אתה מוציא אותך נפרד. כן. לא הבנת? מה לא הבנת? תגידי, נראה אם את יכולה להבין מה לא הבנת. בואו ניקח את הסיטואציה של דינה, לא משנה, אני מסתכל, דינה, בעלי, אני, לא משנה, קשה לו, נדמה לי שקשה לו. עכשיו... אני אומר שלא בסדר שאני כאילו לא... עוזרת לו. כן. אז קשה לו, עצם זה שאת מאמינה למחשבה הזאת... קשה לי או קשה לי? לא, עצם... באותו רגע שאת מאמינה למחשבה שקשה לו, בעצם את חובה מה? קושי, לא? נכון. אז זה למי קשה פתאום? לי. את רק הלבשת את זה עליו, ברגע שחשבת את זה. קשה לי שקשה לו. לא נעים לי לראות את זה, לא נעים לדמיין את זה. לא, באותו רגע קשה לך. נכון. כי את חושבת שקשה לו. רק אם היית אומר, קשה לו, האם אני יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת? אולי הוא יגיד לי, עכשיו אני אבדוק. זה לא אמור להיות קשה לו, האם זאת האמת? מה קורה במציאות? קשה לו. אז זה לא אמיתי שהוא לא אמור להיות קשה לו. הוא צריך שיהיה קשה לו. איך אני יודע? הוא אומר ומאמין שזה אמיתי. קשה לו בגללי. זה עוד יותר טוב. נסחר. קשה לו בגללי. ואז את חוקרת, האם זאת האמת? תלכי עם מה שנראה לך. קשה לו בגללך, האם זאת האמת? לא יכול לדעת. אז איך את מתייחסת לעצמך כשאת מאמינה למחשבה שקשה לו בגללך? לא אוהבת את עצמי, כאילו מעיק עליי, מועקה. איך את מתייחסת לעצמך? אם קשה לו בגללך... כועסת על עצמי. את לא בסדר. נכון. לא קשה ואת לא בסדר. נכון. יפה מאוד. כן. אז קשה לו בגללך. רגע, קשה... רגע, בואי נשאר. רגע, רגע. קשה לו בגללך. כן. האם המחשבה הזאת מביאה לך שלווה או מתח? מתח. בעסק של מי את כשאת חושבת את המחשבה הזאת? שקשה לו. כן. בעסק שלך, שלו, של המציאות. קצת בעסק, זה בעסק שלי, כי אני חושבת שקשה לו. אוקיי, אז על מי את חושבת, למי קשה? לי. רגע, לא. קשה לו. כן. אנחנו חוקרים את זה, אל תזוזו. כן. אם אתם לא מצליחים לא לזוז, תרשמו את המשפטים. זה, אני רוצה לרשום. אני לא זכרת אפילו מה אני רוצה לרשום. קשה לו. זה מה שאנחנו חוקרים. קשה לי שקשה לו. לא, אנחנו לא זזים מהמשפט. קשה לו. כן. בעסק של מי את שאת חושבת את המחשבה הזאת? שלא. נכון. ואיך זה מרגיש לך?
חסר אונים. נכון, כי את לא יכולה לעזור לו אם קשה לו. את לא יכולה. לא יכולה. כי תכף אנחנו נראה למה. אוקיי. קשה לו. מה יוצא לך מזה שאת מאמינה למחשבה הזאת? מה, איזה רווח יש לך? אני והוא. אוקיי, אז מה הרווח? מה זה גורם לך להרגיש כשאת מאמינה למחשבה הזאת? טוב או לא טוב? לא טוב. איך את מתייחסת לעצמך? בכעס. את הבעיה. אני הבעיה, נכון. זה ברור. את הבעיה. נכון. לא שם לב? נכון. קשה לי בגללך. את הבעיה. נכון. כן? אז כשקשה לו, איך את מתייחסת לעצמך? טוב או רע? רע. רע. האם את יכולה לראות סיבה לוותר על המחשבה הזאת שקשה לו? בגללך? די. מה זה גורם לך, המחשבה הזאת? סבל. זו סיבה טובה לוותר על זה, לא? כן. אלא אם את מושקעת ואת רוצה להמשיך לסבול. אנחנו מדברים להשתחרר מהסבל. זו סיבה מספיק טובה לוותר על זה. אז מי תהיה באותה סיטואציה בלי היכולת להאמין למחשבה הזאת שקשה לו? הוא עומד מולך והוא אומר לך, קשה לי בגללך. ואת לא יכולה להאמין למחשבה הזאת. מי תהיה? איך תהיה מולו? אמפתית ורואה שזה לא בגללי. בהירות. את תראי בבהירות את הסיבה שקשה לו. מה הסיבה באמת שקשה לו? אז את לא תוכלי להתייחס לזה כדבר אישי, לא? כי אם את לוקחת את זה על את לוקחת את התפקיד, זה עדיין לא משנה את העובדה שלא קשה לו בגללך. גם אם תקחי את זה אישית, כאילו זה בגללך, זה לא ישנה את העובדה שזה לא בגללך. אנחנו תכף נגיע למה באמת קשה לו. בסדר? יש לי מין בלבול כזה עם מה שאמרת, אני אסתכל על זה אחר כך להיות יושב. תכף. קשה לו בגללך. קשה לו, לא אמרתי בגללך. גם. אנחנו התחלנו עם זה בגללך, נכון? כי הוא מאשים. לא אישים. הוא לא אישים? לא, רק מסתכלת על הפרצוף שלו, ואני מפרשת קשה בגללי, לא בגללי. מתרחקת ממנו, מתרחק ממני. אם הייתי מתנהגת אחרת, אז אולי זה אחרת. זה בסדר, רגע, בואי. הוא לא אמר שם לא כלום. הוא לא אמר כלום. לא, אנחנו לא מדברים אחד מהשני. בסדר. אז קשה לו. כן מדברים, סתם. כן, קשה לו בגלל מי? בגללי בטח. קשה לו בגלל, כשיש לו קשיים עם עצמו. אז אוקיי. בואי נעשה היפוך. קשה לי. זה יותר אמיתי? כן. אמא? מה? אמא קשה לך. קשה לי עם זה עם האמונה שאולי הוא לא מאושר. אז עם מה קשה לך? עם האמונה שלי. עם המחשבות שלך? המחשבות שלי. תרשמי את זה. קשה לך? קשה לי עם המחשבות שלי לגביו. נכון. כן. עכשיו. נחלט, מאוד קשה. כן. עכשיו, והוא שונה ממך? מה יכול לגרום לו קושי? את? לא. מה? אמונות שלו. אוקיי. אז אם קשה לו, והוא יגיד אפילו בגללך, את תביני עוד? אוקיי. אני מבינה, גם אני הייתי מבולבלת כמה זמן. גם אני האמנתי שקשה לי בגלל משהו חיצוני, עד שהבנתי שקשה לי רק בגלל מחשבות שאני מאמינה שהן אמיתיות. אז הוא יגיד לי, קשה לי בגללך, תגיד לו, אני מבינה. חמוד שלי, אני אוהבת אותך. בוא נבדוק את המחשבות. בוא נראה מה באמת קשה לך, איזה מחשבות יש לך שמקשות לך את החיים. אני
כי הם גם יקשו עליי. ואם אני מאמינה להם, הם עדיין מקשים עליי. רק אני חוקרת. עכשיו, אתה לא חייב לחקור. אתה יכול להמשיך להיות, שיהיה לך קשה. אני אוהבת אותך גם ככה. לא בטוחה שאני אוהבת אותו. זה בסדר. אני רואה את ה... כמו שמשקף, אתה תופס את הקושי שלו, ולא... נזכרות שם. אולי רק אני מדמיין את הכל, כן? אני יכולה לראות את זה ככה על עצמי. לא אולי. למה לא אולי? כי את מדמיין. כי בשינה עמוקה, כשאת לא, אין לך מחשבה, הוא לא קיים ואין גם את. אז ברגע שהמחשבה מופיעה, הנה זה מתחיל, המופע מתחילה לדמיין, לא? אז זה לא אולי, את מדמיינת באופן מלא. אז קשה לי בגלל האמונות שלי. עליו. וזה קודם בדיוק מה ששיתפתי. שקשה לי עם המחשבות על האחר. אם אני מאמין שהן אמיתיות. ואם אני בכלל מאמין שזה אמור להיות אחרת. אני מאמינה שזה אמור. אני אמורה להיות אחרת, המחשבות אצלי אמורות להיות אחרת, וגם הוא אמור להיות אחרת. כאילו אני יודע מה הכי טוב בשבילו, ואני יודע מה הכי טוב בשבילי. ואני בטוח שמה שקורה הוא לא הכי טוב בשבילי. כי זה אמור להיות אחר. אז אני לא מתווכח באמת עם המציאות בטוח. אני רק רב איתה. אז ככה אפשר לראות. וזה נותן בהירות. לא יכול להיות שיהיה למישהו קשה, בגלל משהו חיצוני. כי אנחנו אולי נקרא טיפה את ה-see and the scene, רק אני לא צריכים לקרוא. אם נבין את הסלוקה הראשונה, רק את ה... את התופס ונתפס עם החפץ, זה ייתן לנו קצת בהירות. כאילו, אבל מה שנשמע זה, זה פחד. ש... שאני לא אקח אחריות, אה? לא, נגיד שאם אתה רוצה לשתף עם... את ה... הייתי את הבן זוג שלך, ואני שואל אותו, רגע, אבל מה קשה לך? והוא אומר לך דברים, באיזשהו מקום נאמין שזה אמיתי, כי אתה כן רואה את עצמך לפי מה שאחרים משקפים. לא, מה פתאום? כאילו, אני יכולה להגיד שיש סביבות אחרות שמשקפות לי אותי, אם זה משפחה שלי שמשקפת אותי, כל מיני... מה זה משקף אותך? מה זה אומר? משתמשים במושג הזה, אני מת על המושג הזה. תסבירו לי. שיקוף. כן, אתה, אני משקף לך. בסדר, אני יכול להגיד, אני משקף לך. רק בוא תבינו מה זה אומר. את מבינה מה זה אומר? מה המשפחה משקפת לך? מה, הם מקרינים שקופיות? מה היא משקפת לך? לא, מה היא משקפת לך? דברים באישיות שיש לי, דברים באישיות שחסר לי. זה מה שהם אומרים לה. אני מרגישה. אוקיי. אז מה שהמשפחה משקפת, זה איזה מחשבות מופיעות אצלך. זה ההשתקפות. כן. אז מישהו אחר יכול לראות את המחשבות שמופיעות אצלך? אבל אם בן אדם יגיד לי, אני עלולה לחשוב שהמחשבות האלו אמיתיות. לא עלולה, ההרגל הוא להאמין, כי... בגלל זה אני מעדיף בכלל להיכנס לשאול אותה מה המחשבות, כי אני לא רוצה, כאילו, שזה לא יענה. בסדר, את עוד לא מוכנה. אין לך מספיק בהירות לראות את זה. אז מה, אין לך מספיק בהירות עדיין לראות את זה. אז שמישהו אומר משהו, אין את ההבדלה ואת מאמינה, כן, זה אמיתי וזה אני וזה אני וזה אני, ואת בכלל לא רואה שזה, הם חושבים את זה והם חושבים את זה והם חושבים את זה. אם אתם לא יכולים לעשות את ההבדלה הזאת, אז עדיף שתמשיכו לחקור את המחשבות בינתיים לבד עם עצמכם. כן, זה בטוח. לפני שאתם זזים למישהו אחר. שיגיד לכם מה הוא חושב עליכם. כן, אבל עדיין... אני רואה את עצמי כשאני... משפחה... אם נגיד עם אבא שלי, להגיד את הלמצא שאני מדבר איתו על נושאים שקשים לי... מה את צריכה לדבר עם אבא שלך על נושאים שקשים לך? דברי עם עצמך על נושאים האלה. מה זה אומר לדבר עם עצמך?
תרשמי את הנושאים שקשים לה, שקשים, עכשיו תתחילי. אבא שלי אמור להתנהג אחרת, האם זאת האמת? איך אני מגיבה כשאני מאמינה למחשבה הזאת? מי אני ללא המחשבה הזאת? אבא שלי אמור להתנהג אחרת. מה קורה במציאות הוא לא? תעשי היפוך. אבא שלי לא אמור להתנהג אחרת. האם זה יותר אמיתי? Okay. יותר קרוב. דיברת איתו עכשיו? כן. נכון. תעברי למשפט הבא, דברי איתו. הרי... במקום לצאת החוצה, תפסיקו להיות... או אני חייב לשתף אותך מה שעובר עליו. בואו תבדקו מה עובר עליכם קודם. כן, תבחנו את זה, תגיעו לבהירות. כל היום אנחנו עסוקים בלשקבל עצות וחפרות, אבל... אוקיי. כן, זה לא נגמר. זה נגמר. מה העניין? ברגע שאת באה ומספרת לי סיפור, ואני מסכים עם מה שאת אומרת, אני בעצם מחזק שמה שאת אומרת הוא אמיתי. ככה אי אפשר לצאת ולראות את האשליה הזאת. תשכחו מזה. רק אם מישהו, את באה למישהו לספר, תבואי להם בא לספר את הסיפור, היא תגידי, תכתוב את זה, והיא תשב איתך, תתחיל לשאול, האם זאת האמת? איך את מגיבה כשאת מאמינה המחשבה הזאת? זה ייתן לך בהירות, מבפנים. נכון? כל השיתוף החוצה, רק תבינו שאתם, אני קורא לזה, אתם מקיאים את זה. אתם מקיאים את זה החוצה בשביל שמישהו אחר יגיד לכם. נכון. כן. ויחזק את האמונה שלנו. כן. ונכון נהיה, ואז נהיה פסוטים שהנה, אנחנו צודקים. נכון, בדיוק ככה. זה אמיתי. ספר את זה עוד לעוד חמישה שנה, צודקים, צודקים. כן, אז אחד לא יספיק. סיפרתי את זה, אני ככה במשך היום, אני עובר מחברה לחברה. אחד מכאן נותנת לי אישור, אני עוברת לבא. היא גם נותנת לי אישור, ואז אני עם עוד חמישה, ואז זה בטוח, יש לי חמישה, שאבא שלי לא בסדר. אז עושים גם פורומים, אלה שיש להם כל מיני אמונות על זה וזה. רק אבא שלך בדיוק נותן לך את מה שאת צריכה. הוא נותן לך מתנה לראות את כל הסיפורים שלך סביבו. כי אם את לא תראי את הסיפורים שלך סביבו, כל בן זוג שיש לך, את תרגישי את זה, לא יהיה לך, את לא תהיה לך מערכת יחסים עם בן זוג. יהיה לך מערכת יחסים עם אבא שלך. רק הוא לא יראה כמו אבא שלך. הוא רואה כמו החבר שלך. זה גם לא אבא שלך, זה מנות שיש לך לגלל. נכון, בסדר. רק זה הכל ממשיך שחק. אותו דבר, הרי מלבישים את הכל, נכון? אני, היה לי משהו מדהים עם אמא שלי, כי אני אפשרתי לה לעשות, עזרתי לעשות חקירה. משהו שקרה עם ה... לא משנה. עם הנכדה, לא משנה. איכשהו בסוף הגעתי לזה, היא אמרה, אבל אני פוחדת שהיא תהיה בת 17, והיא חסרת אחריות, ילדה בת 5, כן? והיא חסרת אחריות, והיא תשכב עם כל מיני גברים, ותיכנס להיריון. אמרתי לה, זה בדיוק מה שאמרת לי בגיל 17, שאני לא אכנס למיטה עם כל אחד, וגם אבא חושב ככה. אז רגע, אני רוצה, והייתי, מה זה שלווה עם זה, שזה בכלל היה מדהים. אמרתי לה, רגע, אני רוצה להבין, את אמרת את זה כי פחד שאני אכנס להיריון, כי אני חשבתי שאסור ליהנות ממין. אז אם עכשיו את אומרת שזה רק בגלל שפחדתי להיכנס להיריון, אז כאילו היה לי סיפור שנים בראש, שזה מה שהיא חושבת, שכאילו מין זה לא דבר שבכלל מותר ליהנות ממנו. היא פשוט דיברה בכלל על להיכנס להיריון, כן? יש לי איזה שנים, סיפורים, סיפורים, סיפורים. עכשיו טוב שחקרתי אותה, כן? כי בעצם מה קרה? התרגום היה שגוי. מה זה אומר? אני אקח דוגמה מאוד פשוטה. ילדה צעירה רוקדת. בת 3, מה בסוטה רוקדת? עכשיו, היא מתלבשת, רוקדת. אימא שלה באה אחרי העבודה מעוצבנת, והיא באה מבסוטית, רוקדת, היא צורחת עליה. מה? אין לי סבלנות עכשיו אלייך. זה במכה אחת יכול לחסום אותה, והיא... תופסת שהיא לא בסדר בזה שהיא רוקדת. מאותו יום הלאה, יכול להיות ש-20 שנה היא לא תרקוד והיא תרגיש רגשות אשם על זה שהיא רקדה. לאמא שלה היה רק יום רע עם המחשבות של עצמה, בכלל משהו לא קשור,
הילדה חיברה את זה, עשתה היקשים שהם לא מדויקים, והיא בעצם, מעכשיו, יש לה דבר מאוד שלילי סביב ריקוד. אין לזה שום קשר לריקוד. לאמא שלה בכלל, לא שהיא לא רצתה שהיא תרקוד, או שהריקוד הוא לא בסדר. היא פשוט הוציאה את הכעס והתסכול באותו רגע, ומה שהיה מולה, הילדה רק רצה לרקוד, להראות כמה היא מקסימה וכמה היא אוהבת אותה אפילו, בזה שהיא רוקדת. וזהו. זה נכנס לתת מודע, לתוך הזיכרון, לתוך המאגר. עכשיו זה מנהל את האדם. והילדה אפילו לא זוכרת למה היא לא רוצה לרקוד, והיא שונאת את זה, והיא מתביישת בזה, רק בגלל אירוע אחד שקרה. אז איך מתירים את זה? הנה, ככה זה מתחיל... עצמה. וגם מה שהיה צריך לקרות, היה צריך לקרות. ברור, היא הייתה צריכה את זה, כמו שאת היית צריכה את זה. איך מתירים את זה? הנה, זה כשמתחילים לעשות עבודה, כל הדברים האלה צפים, וככה הם מותרים. זאת אומרת, שאם אתה כן מדבר עם מישהו, אבל אתם עושים ביחד עבודה, אז זה לא משהו שמאשר לך את מה שאתה חשבת. כשאתה עושה עבודה? כן. לא, הנה עובדה, היא דיברה עם אמא שלה אחרי זה, ופתאום התבררו לנו... רק היא עשתה עבודה מול זה. נכון, לא, כשאתה אומר, אנחנו מדברים עם אחד, ואחר כך עם השני, ואחר כך עם השלישי. כאישור. ונוצר סיפור, כן. כאישור, פה היא חתך. אבל אם אתה מדבר עם מישהו, ואתם ביחד... ניגשים לעניין בחקירה, זה בהחלט יכול לעזור, חקירה. למרות שזה השני. חקירה מאוד טובה כשעושים עם עוד אחד. נכון. למה? כי זה ישר מראה לך את כל הרעיונות והאמונות שיש לך. זה מה שנקרא משקף לך. נכון? את בעצם חקרת אמונות שלה מול משהו, ואת בעצם ראית שהיא השליחה את אותם דברים בעצם עליך, ואת פירשת את זה בצורה... שונה. חקירה בכלל לא הייתה על זה, זה בדקה האחרונה פתאום עלה. נכון. היא אמרה את המשפט על הנכדה שלה, כמו שאמרה עליי. בדיוק אותו משפט, זה כאילו הקפיץ לי את זה, כאילו. נכון, זה הציף לך. כי את אותה הלבשה שהיא עשתה עלייך, היא גם עשתה על הנכדה. את יכולת לראות מה הפרשנות שאת פירשת על ההלבשה הזו. כן. וזה נתן לך את התובנה. כתוצאה מזה שאת חוקרת את המחשבות, ואת רואה איך המחשבות, בעצם הטבע שלהם, איך הן יוצרות סיפור שאין לזה שום קשר למציאות. נכון. אז אני לא אמרתי לא לדבר עם אנשים, רק כמה אנשים באמת נפגשים ומתחילים לחקור מחשבות? כל אחד, היום נפגשתי עם כל אחד, חקרתם איזה מחשבה אחת. אנשים לא רוצים לחקור כל כך את המחשבות. או אנשים אומרים לי, לא עכשיו. אחר כך. תעזוב אותי עכשיו. אבל זה נכון שברגע שאתה ער לעניין הזה של החקירה, אתה כבר מרגיש בעצמך פחות צורך לספר את הדברים לכם. ברור, כי זה לא אמיתי. נכון. זה נובע מתוצאה של שחרור. זה לא טעון יותר. למה אני קורא לזה להקי? יש משהו, אכלת אוכל רע, עושה לך בחילה, הגוף רוצה לדחות את זה. כשאני מאמין ומזוהה עם הסיפורים, זה עושה לי רע. מה שקורה, אני רוצה שחרור מזה, אז אני הולך ומדבר את זה, אני מקיא את זה. רק זה לא משחרר אותי מהאמונה, ואין לי תובנה ובהירות שזה לא אמיתי בכלל. זה מה שחסר. וזה אני קורא לזה הכאה. כי הכאה היא שחרור. וכשאני מאמין שמשהו הוא אמיתי וזה גורם לי מועקה, לפעמים כשאני מדבר על זה, אני מרגיש, וואו, הוצאתי את זה. לא נהיה לי ביעות, ולזה אני מתכוון הכאה. היא שחרור מדומה, לא שחרור אמיתי, לא כתוצאה מתובנה. אוקיי, בואו נחזור.